אף מי שאין לו כיפה, אני יכול לשים יד לראש של חבר שלו, כל אחד לעצמו. יהי רצון מלפניך, אני אומר את המילים, אתה פשוט לך, יהי רצון מלפניך. יהי רצון מלפניך. אדוני אלוהינו ולא אבותינו. אדוני אלוהינו ולא אבותינו. שלוחנו לשלום. שלוחנו לשלום. עתידנו לשלום. עתידנו לשלום. תדריכנו לשלום. תדריכנו לשלום. תשמחנו לשלום. תשמחנו לשלום. תגיענו לרחוץ כספינו. חיים ושמחה ושלום. תחזירנו לשלום. תחזירנו לשלום. ותצילנו מכף כל אויב. תצילנו מכף כל אויב. ועורב ונסתים וחיות. ועורב ונסתים וחיות. רעות בדרך. רעות בדרך. ומכל פורעניות המתרגשות. ומכל פורעניות המתרגשות. ובאות לעולם. ובאות לעולם. ותשלח ברכה בכל מעשי ידינו. תשלח ברכה בכל מעשי ידינו. ותתננו נחינו חסד ורחמים. ותתננו נחינו חסד תשמע כל תפילתנו. תשמע כל תפילתנו. כי אתה שומע תפילת כל פה. כי אתה שומע תפילת כל פה. ברוך אתה אדוני שומע תפילה. ברוך אתה אדוני שומע תפילה. אמן. אמן. חשוב.